מה קורה חברים? אז מי שלא יודע, בבלוג האחרון פרסמתי את המספר טלפון של מתן. ארנקים במבצע. וכך הוא הגיב כשהוא ראה את זה. בוא נקיים, מתקשרים, איזה עצבים. אני הייתה פרסם, מתקשרים אליך הרבה, אה? בן תמות, ימניה. ארנקים במבצע. לא, לא! בגלל שאני יורד כל כך הרבה במשקל! לא להוריד את זה. תתרכז. תתרכז, תתרכז. וואלה, אני שואל ראשון, אחי. למה? באמת אני? אני יודע שזה חרת, ידעתי. לא, אתם הרסתם! איקר! איקר מגזים! לירדתי! לירדתי המלכה! אז ככה, כמו שאתם יודעים, דור ומתן נמצאים בתחרות דיאטה רצחנית עד סוף החודש. ובנוסף, שניהם סטנדאפיסטים. אז החלטנו לעשות ביניהם תחרות ירידות, עוקצנית ומשפילה במיוחד, בשביל לחמם ככה את האווירה ביניהם, והמפסיד צריך לקפוץ כמו תמיד לבריכה, רק בחורף, אז שיהיה להם בהצלחה. מתן פרץ נראה כמו התינוק הלא חוקי של ארקדי דוכין ועידן עמדי. דור אומר שהוא מעדיף לשכב עם שמנות, זה כמו ששר מעדיף להיות פיליפיני. זה לא פייר. כולם קשובים. אם מתן יגדל עוד מידת חזייה אחת, דרייק יזמין אותו לשבוע על חשבונו לנו. טוב! דור צוחק. אח שלך צוחק! יפה מאוד, יפה מאוד. דור נראה כמו אנשים שליאם ניסן מרביץ להם כדי למצוא את הבת שלו. מתן בן אדם מאוד מוזיקלי, בילדות שלו, הכלי מוזיקלי שהוא הכי אהב, זה היה הצלצול של האוטוגלידה. דור נראה כמו מישהו שהיה מפורסם בשנות ה-80 ועכשיו עובד בדוכן פלאפל. מתן כל כך שמן, שכשהוא סיים לבכות בסרטון שמנופוביה שלו, נשארו לו כתמים של ריבה ואבקת סוכר על החולצה. חשוב לי שתדעו שדור מ***ן בערימות. לא בהסכמה, אבל בערימות. דור זה הבן אדם היחיד שעדיין לא התחתן, ועדיין יש לו וייב של בר על מכה. באמת נראה כמו ענת. שר ומתן היו עושים פעם תחרות עמידות ידיים, אבל הם הפסיקו את המסורת הזאת, כי שר מסוגל לעמוד על הידיים מעל דקה, ולמתן זה מפריע להיות כל כך הרבה זמן עם הציצים בפנים. הוא קרא את הבדיחות האלה באינטרנט, אבל... אתם מכירים את לירז, חברה של קטריק? לא, נראה כאילו מישהו ניסה להזמין את לירז באלי אקספרס. תמיד כשמתן קונה נעליים חדשות, הם עושות תמיד את הרעש החדש הזה. לא אהבתם את זה? וואו! מתן הוא ההוכחה שלכל עלייה אין בהכרח ירידה? פן טוב? לא, בסדר. רב צמוד! ברוך השם שמתן ניצח. מי חושב שדור ניצח? אחי, אני בעלם, אחי! לא, סליחה. פעם ראשונה שמתן קופץ לבריכה ולא אני. הוא יכול עדיין לשתות ריסון. למה הוא כועס עליי? אל דברי, תשאלי. שאלי, אל דברי. אני ארביש אותך. תתרחקי ממנו. נתן, אני השתדלתי, נתתי לך כבר. הוא יודע שיהיה סטנדאפיסט יותר טוב ממך מולך, אחי. אתה בחיים לא סטנדאפיסט יותר טוב ממני! אתה מופיע שנה, מתקשר אליך חוץ מהצהל הפועל! ואימא שלי תרחק. לא, מה אני אעשה? תרחק, לך, תעמוד שם. אני רק אצלם. כל מי שלא מחכה פעם נשבע בלו אם תן לו בא עם שישי הבא. אתם צוחקים, אבל זה מי אתם, איפה
פה עם הג'קט חרדל, איפה? ניב, גם אתה לא מגיע שישי הבא, שי לא מגיע בכלל. אחי, עוד חצי דקה אני לא יכול לשלוח את זה לכולם בוואטסאפ. הוא מחכה, הוא דרמטי מדי. הוא ירסי, הוא ריצח את כולנו, סע. כאילו אתם מוצאים אותו לאורך. ככה זה מרגיש, נשבע באלוהים, אחי. 5, 4, 3, 2, 1, כן! תקשיבו לי טוב, המים קפואים. כפיים לדור, מגיע לו. תן לך שרופה מבחינתו. למה? הוא נוער. למה אתה נוער? למה לא עודדת אותו? לא, היה יותר טוב אותו רגע? אני הרגשתי את זה, הוא הצחיק אותי יותר. שהוא לא יעריך שאני הייתי כנה באמת. חברים, רק חשוב לי להגיד שמתן סלח לשלי, הכל בסדר עכשיו. לא סלחתי לה ולא כלום, אתה באת לבלבל את המוח. שלא תתקרב לפה יותר, אחי, סבבה? לא, מת, מת, זהו, נגמר. אז לא חשוב. וזהו לום חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. הודעה חשובה לכבוד הבלק פריידי, כל הפריטים באתר שלנו זמינים ב-30% הנחה, כולל הכובע טמבל המדהים והצבעוני הזה, ואני מדגיש את הכובע כי הרבה שאלו אותי לגביו. אז תיכנסו לאתר ותתחדשו 30% הנחה על כל הפריטים, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן. שאוט ענק לשקד חרמוני, שקד תודה רבה שאת צופה, תירשמו כמנוי, תפלו את הפעמון ותעקבו אחריי גם באינסטגרם. נתן, יש לך משהו אחרון להגיד? שיש 30% הנחה. נכון מאוד. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתכם. שסר מהפופיק של השני. תפסיקו כבר חברה של סוטות, לא רוצה, מה? אתם מפגרת? בחיים לא.